שלום לדוקטור חנה אורנוי, מומחית בניהול בינלאומי. אנחנו נדבר על רילוקיישן. שלום חנה. שלום וברכה. לטובת מי שלא מכיר את המושג או את התופעה, אני אשמח אם תגדירי מהו רילוקיישן. אנחנו חיים בעידן של גלובליזציה. המשמעות של הגלובליזציה זה הגברה של התחרות. לכן ארגונים יודעים היום שכדי לשרוד וכדי להתחרות בשוק החופשי, אין להם ברירה אלא לצאת מחוץ לגבולות המדינה. לכן התחילה פעילות עסקית מאוד אינטנסיבית מחוץ לגבולות המדינה. אם זה בהקמה של סניפים בחוץ, אם זה מיזוג עם ארגונים אחרים, רכישה של ארגונים אחרים, ניסיון לשווק ולמכור כמה שיותר מהתוצרת המקומית. אם אנחנו אומרים שארגונים חייבים לעשות פעילות עסקית מחוץ למדינה, מישהו צריך לתפעל את אותה פעילות עסקית. ולכן שולחים היום יותר ויותר עובדים ומנהלים החוצה, כדי שיבצעו את אותה פעילות, ינהלו את הסניפים, יקימו אותם וכו' וכו'. ולכן עובדים היום מקבלים הזמנה, ואומרים להם, תשאירו את, קחו את המשפחה איתכם, לכמה שנים, שנה, שנתיים, שלוש, ארבע ואפילו חמש, תשאירו לחו"ל, תבצעו את אותה פעילות. זאת אומרת, רילוקיישן, ואותם עובדים שנוסעים לחו"ל בתקופה קצובה במטרה לחזור חזרה למדינה שלהם ולארגון ששלחתם. זה הרילוקיישן. בתוך הרילוקיישן אני מכניסה גם אוכלוסיות נוספות שאינן קשורות בהכרח לאוכלוסייה שציינתי, וזה כל אותם אנשים שנוסעים ללימודים לחו"ל, אנשים שמתעסקים בספורט מתחום הכדורגל, הכדורסל שנוסעים לכמה שנים, אנשים שנוסעים לתתי השתנות ברפואה, גם הם בעצם חווים חוויה של רילוקיישן, ולכן אני מצרפת גם אותם, אותם קשיים, אותם תסמינים, אותם חוויה. זה הרילוקיישן. אני אציין רק שהרילוקיישן הקלאסי הזה שציינתי, עובר היום גם וריאציות אחרות, ויש היום רילוקיישן שזכה לשם כמו רילוקיישן קצר מועד, רילוקיישן עם המשפחה, רילוקיישן בתנאי רווחות, כל מיני שמות נלווים. ומה שזה אומר זה כך, במקום לשלוח את אותו עובד ומנהל עם המשפחה שלו ולטרפר את המשפחה, בואו נשמור על השגרה של המשפחה. המשפחה נשארת בארץ, ורק העובד והמנהל נוסעים. עכשיו מה שקורה זה הם נוסעים חוזרים, נוסעים חוזרים מספר רב של פעמים לאורך השנה, וככה נתקים את הפעילות הזאת. זה הסיב החדש, זה הסיב שצריך להיות מאוד נכון, אבל הוא נוסע לרעיון. אז בואי נכנס קצת פנימה לנושא המשפחה או בני הזוג. איך נערכים לזה? האם אותו אדם שהציעו לו לעבור למדינה אחרת לצרכי עבודה, לוקח בכלל בחשבון את השיקולים של המשפחה? מה אמורים לעשות במצב כזה? רוב הנושאים לרילוקיישן הם בעלי משפחות. כשאני אומרת רוב, אני מדברת על מעל 75% הם בעלי משפחה. וברגע שאתה בעל משפחה, מובן שאתה חייב לקחת את השיקולים המשפחתיים בחשבון, ומובן שאתה חייב לחשוב על בעיות פוטנציאליות שיכולות להתרחש במשפחה. בראש ובראשונה, חושבים על הילדים, שהם ככה החשובים לנו ביותר. וילדים נטועים חזק בתוך השגרה שלהם, בתוך המסגרות החינוך, בתוך האגן בבית הספר והחברים, ולא קל לנתק אותם. בעיקר קשה לנתק ילדים שהם גדולים. ככל שהם יותר גדולים, הם גם לא רוצים לנסוע, הם אומרים אנחנו לא רוצים לנסוע, וגם קשה יותר לנתק אותם, ואז מתחילות רגשות אשם של ההורים. מחקרים מראים, יש קשר בין מספר הילדים, והגיל של הילדים לנטייה להסכים לנסיעה. זאת אומרת, ככל שיש יותר ילדים, יותר בעיות, ויותר ילדים גדולים, נטייה היא לא לקחת. לא ללכת על השליחות הזאת. היום יש גם המון מודעות בנושא של צרכים מיוחדים לילדים, וזה סיפור בפני עצמו. אז אם למשל, יש ילד שהוא לקוי למידה, ויש לו כבר מערכת של תמיכה בארץ, ופחות או יותר הוא מאוזן ומאורגן ומסודר. לקחת ילד כזה למדינה אחרת, עם שפה אחרת, ללא, עם שפה אחרת,
ללא מערכת התמיכה שיש לו ולהתחיל להקים מערכת תבונות חדש, זה לא סיפור פשוט. אז לפעמים אומרים לה, דוגמה אחרת ששמעתי, זה על עובד שקיבל הצעה מאוד אטרקטיבית בחול, אבל יש לו במקביל בן שהתחיל לקבל טיפול בהורמון מגבילה, והוא אמר לא לאותה שליחות, וחשש מזה בעצם יפר את הרצף הטיפולי של הבן. זה סיפור הילדים. אבל יש הרבה פעמים גם תלויים נוספים, למשל הורים מבוגרים. ונסיעה לרלוקיישן בדיוק שלב חיים שבו ההורים מתחילים להתבגר, ולפעמים הם מהווים שיקול. כן. אז אם אני אשאיר אותם בעסקה, אני מטפל בהם בזמן שאני לא נמצא, ויש אנשים שאומרים לא לרלוקיישן בגלל ההורים המבוגרים. ויש כמובן את בני הזוג. גם נשים וגם גברים הם עובדים היום ומנהלים קריירה. והמשמעות של עזיבה במספר שנים היא הקפאה של קריירה של בן הזוג. הקפאה אני אומרת משום שלרוב אין אפשרות באישור עבודה לעבוד בחו"ל, או שמוצאים משהו במשהו פחות מהכישורים. ולכן לפעמים בן הזוג אומר אני לא מוכן לסור. והמחקרים באמת מראים שכשבן הזוג לא מוכן להשאיר את הקריירה שלו במתנה, אותו מועמד לשיקום אומר לא לשיקום. יש מצבים אחרים שגם עליהם יש לא מעט מחקרים, שבן הזוג הסכים לשיקום, אבל אחרי שהוא הגיע לשם, הוא הרגיש את ההקרבה הזאת של הקריירה שלו, הוא הרגיש הרבה מימור, המימור הזה מנסתם יותר מתח במשפחה, המתח במשפחה מביא באופן מאוד ברור מירידה בביצועים של אותו מנהל עובד, והתוצאה הסופית שהשליחות מסתיימת פרם הזמן בשל המתח. אותו מועמד, אותו מנהל ועובד אומר, אני מעדיף את האיכות המשפחתית מאשר השליחות, וחוזר לפני הזמן, ובזה השליחות מסתיימת זה לגבי משפחה, אבל כן צריך להגיד כמה מילים על הרווקים, כי בכל זאת אנחנו... יש לנו מעט מאוד זמן אני אגיד על הרווקים, כי בכל זאת מהווים 30%, וכבודם במקומה מונח. הרווקים אין להם את הבעיה של המשפחה, אבל יש להם חשש מבדידות, שהוא חשש מאוד משמעותי. אז אם מדובר על מדינות כמו אירופה, ארצות הברית, החשש הזה פחות קיים, אפשר למצוא אוכלוסייה להתחבר איתה. אבל היום עושים הרבה מאוד רלוקיישן למדינות אפריקה, אסיה, מדינות נדחות בברית המועצות לשעבר, והחשש מלהישאר לבד ובודד הוא חשש מאוד משמעותי, גם של רבותים, ומהווה אלמנט אם נגיד כן או לא לשליחות. דוקטור חנה ארנוי, תודה רבה. הנושא הוא מאוד מאוד מורכב מהרבה מאוד היבטים. אנחנו נתייחס להיבטים נוספים ברעיונות הבאים שלנו, אז תודה רבה לך. תודה.